מה דעתך על השירות צבאי? האם זה חלק מהתפתחות אישית או בזבוז זמן? האם זה דומה לגישה שלך לגבי בית הספר? אז קודם כל אני אומר שאני שירתתי מעבר לשלוש שנים, עוד שנה בקבע, הייתי קצין, החל מתפקידי מק ועד לתפקידי מ"פ, ככה שאני יכול לומר מניסיון אישי, שעבורי זה היה שווה ביותר ותרם לחלוטין. זה יכול להיות גם שווה ביותר עבורכם ולתרום לכם מאוד, אך ורק אם זה מתכתב עם המטרות שלכם לעתיד. אני עסקתי לפני בעסקים וגם ידעתי שאני אעסוק בכך אחרי. תמיד רציתי לדעת איך להניג אנשים, להוביל אנשים, לנהל אנשים, ולכן ניתבתי את עצמי לתפקידי פיקוד והדרכה ויצאתי לקצונה. זה תרם לי בהחלט. אבל אם, ועם כל הכבוד לתפקידים האלה, כי צהל צריך אותם, פשוט אתם אל תהיו בתפקידים האלה, אם אתם עובדי רס"ר או נהגים או כל מיני תפקידים שפשוט אתם עושים אותם כי צהל צריך, אבל הם לא באמת תורמים לכם, אז לא, אז זה בזבוז זמן. התפתחות אישית היא התפתחות אישית אך ורק כשהיא מתכתבת עם המטרות שלכם. פיתוח משחקים זה המקצוע שלי, אך במסלול זה אני אשאר שכיר תמיד ולא בעל, הצעות. אתה תמיד תישאר שכיר בגלל המיינדסט שלך. כי אם אתה מחליט כבר עכשיו שאתה תמיד תהיה שכיר במקצוע הזה, אז אתה אכן תמיד תהיה שכיר. מה אם, ולא כזה מורכב לחשוב על זה, היית מפתח את המשחק ומגבש איזשהו צוות שהיה עוזר לך גם לפתח אותו בפועל, ואחרי זה גם אולי לשווק אותו ולמכור את הרעיון לחברת משחקים שהייתה קונה ממך ברישיון את המשחק בזמן שהיא אחראית לשיווק, למחירה, להפצה, ואתה מקבל תמלוגים. אולי חלילה אפילו היית עושה את זה בעצמך והיית הופך לחברת משחקים בעצמך. לא כזה מורכב לחשוב על הדברים האלה, אבל זה מאוד מורכב כשאתה במיינדסט של שכיר. להיות יזם זה מקצוע.